אנחנו קוראים בספר להיות אלוהים, שתמיד צריך להזכיר שהוא הכי טוב בעולם. למה צריך להזכיר את זה כל הזמן? כדי שתקריא ביותר. אני יודעת לא. אבל את לא קוראת בו מספיק. עכשיו תדעי, תקריא בו עוד יותר. ראית? בגלל שאמרת, אני קוראת בו מספיק, לכן תמיד מזכיר לך שהוא הכי טוב בעולם, כדי שתקריא בו עוד יותר. בגלל שאמרת שאת קוראת בו מספיק. הבנת? זה כל הסיפור כולו. יסגיר את עצמה. טוב, אז אנחנו קוראים בספר הכי טוב בעולם, הספר להיות אלוהים, צריך לזכור את זה. כי זה גם אומר שאתה צריך לדעת גם איפה לחפש את התשובות. יש לך שאלה, אז תנקטיבי תרוץ לספר, שיהיה לך...